בסרטון הקודם ראינו שגופים נופלים בתאוצה 9.8 מטר לשנייה בריבוע. את התאוצה הזו נסמן באות G. G שווה ל-9.8 מטר חלקי שנייה בריבוע. אם כך, גופים נופלים בתאוצה קבועה, ולכן נוכל להשתמש בנוסחאות שפיתחנו עבור תנועה אופקית. נוסחה מספר 1. מהירות של הגוף בזמן t שווה למהירות ההתחלתית ועוד התאוצה כפול הזמן, ומיקום הגוף בזמן t שווה למיקום ההתחלתי ועוד המהירות ההתחלתית כפול הזמן, ועוד חצי כפול התאוצה כפול הזמן בריבוע. אלו אמנם נוסחאות שפותחו עבור תנועה בתאוצה קבועה בתנועה אופקית, אבל בהחלט יכולים לשמש אותנו גם עבור תנועה שהיא תנועה אנכית. אלא שכעת, בכל תרגיל ותרגיל, תופיע תאוצה 9.8. וכעת נידרש לשאלה, האם התאוצה 9.8 היא תאוצה חיובית או תאוצה שלילית? התשובה, תלוי. תלוי בכיוון החיובי שבחרנו. אם נבחר כיוון חיובי כלפי מעלה, התאוצה שלילית. אם נבחר כיוון חיובי כלפי מטה, התאוצה חיובית. נסביר. נבחר כיוון חיובי כלפי מעלה, ונזרוק גוף מלמטה למעלה. במהלך העלייה של הגוף, המהירות של הגוף היא מהירות חיובית, כי הוא נע בכיוון החיובי שבחרנו. המהירות הזו הולכת וקטנה, מה שמתאים לתאוצה שהיא תאוצה שלילית. לעומת זאת, כאשר הגוף ירד לאחר מכן, המהירות שלו אומנם עולה, אבל היא עולה ונהיית יותר ויותר שלילית, כי היא עולה נגד הכיוון החיובי שבחרנו. כך שגם עכשיו זה מתאים לתאוצה שהיא תאוצה שלילית. נסכם, כאשר הכיוון החיובי כלפי מעלה, התאוצה היא מינוס 9.8 מטר לשנייה בריבוע, או מינוס G. אם לעומת זאת, נבחר כיוון חיובי כלפי מטה, ונזרוק את אותו כדור מלמטה למעלה, במהלך העלייה המהירות של הגוף היא מהירות שלילית, כי הוא נע נגד הכיוון החיובי שלנו. המהירות השלילית הזו הולכת וקטנה, זאת אומרת נהיית פחות ופחות שלילית, מה שמתאים לתאוצה חיובית. כאשר הגוף לאחר מכן ירד, המהירות שלו הולכת וגדלה בכיוון החיובי, מה ששוב מתאים לתאוצה חיובית. לסיכום, כאשר הכיוון החיובי הוא כלפי מטה, התאוצה היא A שווה לפלוס 9.8 מטר לשנייה בריבוע, או פלוס G. כאשר ניגש לפתור בעיות בתנועה אנכית, נשתמש בשיטת 5 השלבים. השלב האחרון מפתיע מכולם. שלב ראשון, נצייר ציור. ציור ייתן לנו את התחושה מה קורה כאן מבחינה פיזיקלית. הגוף עולה, הגוף יורד, בהחלט שלב חשוב מאוד. שלב שני, בחירת כיוון חיובי. בבעיות אנכיות נוכל לבחור כיוון חיובי כלפי מעלה או כלפי מטה, איך שבא לנו. שלב שלישי, נתונים. נתונים אלו תנאי ההתחלה. בעזרתם נשתמש לאחר מכן בנוסחאות עבור השלב הרביעי, פתרון. בעזרת הנתונים, אותם נציב בנוסחאות, נוכל למצוא מהי המהירות של הגוף בזמן t ומהו המיקום של הגוף בזמן t. מה שקראנו בעבר, תחזית. שלב חמישי, חשיבה. השלב הזה לא פחות חשוב מאף שלב אחר. קיבלנו תוצאה, בוא נחשוב, תוצאה הגיונית, לא הגיונית. בוא נקווה שהגיונית, כן?